הכבוד, איזה אידיוט. אלה ירושלמי, מן. כן, קורבן. יש סופר ירושלמי שאני מאוד אוהבת. אני לא יודעת אם הוא מוכר לכם, שמו דוד שחר. הכרת אותו אישית. אשתו הייתה היסטוריונית או גם אני קוראת לכם קטעים מסיפור. כל אלה הימים אני ממהר, ועל כן נויים המתחוללים בו, טרקטורים ומנופי ענק. כשאני מתקרב אל הצומת, ניגש אליי צעיר ובחולצה פרומה ובתספורת צרפתית המסרקת את שואל בקול מאיץ, הנשמע כאתגר מחמת המתח שכונות העיר ורחובותיה וסמטאותיה ומבואותיה וחוצותיה רחובות של ממש, ואילו בשכונות הייתה כתובו של אדם נודעת על בשכונת נחלת שבעה, בית ארדיטי, על יד מלון בהרב. אך מאז קום המדינה ניתן שם לכל סמטה ומספר. כמה מן הרחובות הראשיים זכו אפילו בשמות חדשים. רחוב הלני ששמעתי פעם שם זה בהקשר אחר. פעם מלכה יהודייה בעלת שם יווני כל כך. יפה על שאלתו ומגיש לי לעיון את הפתק שניתן לו כל קצב ומלא שגיאות. משגרו הפתק לעבודה במספרת שהצילו את תושבי ירושלים, התייבשו. הצילו. הנביא זכריה אומר, כה אמר השם צבאות, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו בידו מרוב הימים, ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות משחקים ברחובותיה.
והוא ממשיך. יש פרשנות על זה. כי יפלא בעיניי שארית העם הזה בימים ההם, וגם בעיניי יפלא נאום השם צבאות. אומר שם אבן עזרא, אני הקדוש ברוך הוא אעשה נס כזה לישראל, שלא רק אתם תתפלאו על הנס, אלא גם אני אתפלא, איך עשיתי נס כל כך גדול. אכן, גדול ועצום הוא הנס, גם בעיניי יפלא. באמת נקווה שנגיע לזה, וישבו זקנים וזקנות ברחובות, וילדים ירקדו על ידם, בתקווה שהכל יתגשם. ירושלים של זהב של נעמי שמר, בבקשה. מה, אתה צריך גם לצלם? זהו. ובתרדמת אילן בערב, שבויה
ותודה למקהלה, ותודה לרונית, המדריכה. היום היא השתלטה על כל התפקידים. תודה לרונית, המנצחת שלנו. תודה לגילה, המספרת סיפורים שלנו היפים. ותודה למקהלה שלנו, נכון? ותודה לקהל הנכבד שקיבל אותנו יפה והריע לנו. תודה רבה וערב טוב ולילה טוב ולהתראות מחר.